היום אני רוצה לדבר איתכם על האסטרטגיה של המשווקים הטובים ביותר בעולם. ברגע שתראו את האסטרטגיה הזו, כל מה שאתם תגידו לעצמכם זה איך לא חשבתי על זה קודם. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז האסטרטגיה של המשווקים הטובים ביותר בעולם מחולקת לשלושה שלבים בלבד. שלב מספר 1, לנסות הכל. אתם לא יודעים אילו ערוצים שיווקיים עובדים ואילו ערוצים שיווקיים לא עובדים. ולא עובדים או לא עובדים באופן כללי, אלא עובדים ולא עובדים עבורכם באופן אישי. וכאן אני רוצה לסייג את האמירה של לנסות הכל. אתם לא צריכים לנסות את כל הערוצים השיווקיים שקיימים בעולם. אתם כן תעשו את זה אם אין לכם שמץ של מושג מי הלקוח האידיאלי שלכם, אבל זה אומר שיש לכם חור באסטרטגיה השיווקית שלכם ושום דבר לא יעזור לכם. זה כמו דלי עם חורים, תוסיפו לו מים, תמיד מים ידלפו החוצה מאחור. אתם כאילו תתקדמו, אבל תלכו לאחור. לכן קודם כל אתם חייבים להבין מי הלקוח האידיאלי שלכם ולשאול את עצמכם שאלה אחת מאוד פשוטה. איפה הלקוח הזה נמצא? ואז תגדירו את כל הערוצים השיווקיים שהלקוח הזה נמצא בהם, וזה נקרא לנסות הכל. אם אני אדייק את אחד, אז אני פשוט אומר לנסות את כל הערוצים השיווקיים שהלקוחות האידיאליים שלכם נמצאים בהם. ברגע שניסיתם, שלב 2 אומר לבחור אחד. תבחרו ערוץ שיווקי אחד. הערוץ השיווקי הטוב ביותר בעיניכם, זה שמביא לכם הכי הרבה לקוחות אידיאליים, זה שמביא את הלקוחות האידיאליים הטובים ביותר, זה שהכי קל לכם לפעול בו, וזה שייצר לכם בטווח הקצר ובטווח הארוך את התוצאות הטובות ביותר. אלה הקריטריונים. תבחרו אחד, ואז תעברו לשלב מספר 3, לפעול בענק. מה זה אומר לפעול בענק? לעשות כמה שיותר פעולות שיווקיות שקשורות בערוץ הזה, אבל רגע, לא להתחיל בענק, דיברתי איתכם על זה בסרטון הקודם, להתחיל בקטן. זה בדיוק היה הניסוי. ועכשיו תגבירו ותגבירו ותגבירו, וזה אומר לפעול בענק כל הזמן בצורה אינטנסיבית. להגביר את קצב הפעילות השיווקית שלכם בערוץ המדובר. ברגע שאתם רואים שהערוץ הזה תופס תאוצה, הוא כבר מניב לכם זרם יציב, קבוע, אולי אפילו גדל של לידים איכותיים, זה הזמן לבחור ערוץ שיווקי אחר הבא ברשימה ולחזור על התהליך. אגב, מילה לגבי הלפעול בענק, בסרטון הקודם, אני אשים לכם קישור אליו במסך הסיום של הסרטון הזה, אמרתי שאתם צריכים להתחיל בקטן, ואמרתי שלהתחיל בגדול מתאים רק לאחוז מאוד קטן באוכלוסייה שזה באמת מניע אותו ואני בתוכם. אבל לרוב האנשים הרבה יותר נכון וחכם להתחיל בקטן. אני רוצה להוסיף עוד משפט. זה לא אומר שאתם לא צריכים לחשוב בגדול. בתור מוטו לחיים, קחו את המשפט הבא. לחשוב בגדול, לפעול בקטן. להגביר עד שתגיעו למצב שאתם פועלים בענק. אם אתם רוצים לקבל את האסטרטגיה שלי לפרטי פרטים, אותה אסטרטגיה שתעזור לכם לא רק להביא הרבה יותר לידים, לקוחות פוטנציאליים לעסק שלכם, אלא גם להביא אותם באיכות הגבוהה ביותר האפשרית, כל מה שאני יכול להציע לכם זה לקרוא את הספר שלי להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק משגשג ורווחי. לחצו על הקישור הספרים של עומרי שמופיע בהערות שמתחת לסרטון הזה. הזמינו את הספרים עד אליכם כולל משלוח חינם, תקראו, תיישמו, תראו תוצאות. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.